הנושא של מיגור שיח אלים ובריוני ברשתות החברתיות ובמרחב הווירטואלי, זה נושא שהגיע העת שהכנסת באמצעות חקיקה תתערב בו. אני מגיעה ממערכת המשפט, היא יקרה לליבי מאוד. הנושא של מאבק בחוקים אנטי דמוקרטיים, בהצרת מניעת, הצרת צעדיו או היקפו של בית המשפט העליון, כל החוקים עוקפי בגץ. רויטל סויד, חייבת.